שלום, תודה שחזרתם אליי. אני מזכירה לכם שאנחנו מחפשים כלים שיעזרו לנו לחשב דטרמיננטה בדרך יותר נוחה. נזכר מה כבר ראינו ונראה איך אנחנו מתקדמים עוד צעד אחד קדימה. אז בואו נתחיל. כרגיל, יש לנו מטריצה ריבועית, הדטרמיננטה עבור מטריצה מסדר 1 זה המספר עצמו, לכל n גדול שווה 2, כבר ראינו שאפשר לחשב את הדטרמיננטה לפי שורה i כרצוננו, או לפי עמודה j כרצוננו. מה עוד כבר ראינו? שאם יש לי מטריצה ריבועית, אז הדטרמיננטה של a שווה לדטרמיננטה של at. ראינו שכל טענה שנכונה לשורות תהיה נכונה גם לעמודות, בדיוק בגלל שדת a שווה לדת at, ואז לא נצטרך לשחלף, ושדטרמיננטה של מטריצה משולשת עליונה, או משולשת תחתונה, לכן פשוט נגיד דטרמיננטה של מטריצה משולשת, היא מכפלת אברי האלכסון. את כל זה כבר יש לנו. ואנחנו עדיין ממשיכים לחפש כלים שיקלו. ובואו נראה איך אנחנו משתמשים בכל מה שכבר ראינו, ומקדמים את זה צעד אחד קדימה. הנה קצת מוטיבציה. דטרמיננטה של מטריצה משולשת עליונה שווה למכפלת אברי האלכסון. את זה כבר ראינו. אנחנו גם יודעים שכל מטריצה ריבועית מדורגת היא משולשת עליונה. לכן, אם היינו יכולים לדרג את המטריצה, לקבל משולשת עליונה ואז לחשב את הדטרמיננטה, כל שהיה נשאר לנו לעשות זה לכפול את אברי האלכסון. אבל אנחנו כבר ראינו שיעור קודם שאי אפשר לעשות את זה. כשאנחנו עושים פעולה אלמנטרית על דטרמיננטה, אנחנו משנים את המספר, הדטרמיננטה משתנה. לכן לא ניתן לבצע פעולות אלמנטריות, לדרג ולחשב דטרמיננטה. אבל אל דאגה, הנה החדשות הטובות. החדשות הטובות הן שאנחנו יודעים מראש איך הדטרמיננטה משתנה, ולכן אנחנו יכולים מיד לתקן. כלומר, בואו נחשוב על זה בצורה כזו. אם מבצעים פעולה אלמנטרית, אנחנו מבצעים עבירה. למה זו עבירה? כי שינינו את הדטרמיננטה, ואנחנו לא רוצים לשנות את הדטרמיננטה. לכן עשינו עבירה. אבל רגע, על עבירות משלמים קנסות. אז אם עשינו עבירה, עלינו לשלם קנס. את הקנס אנחנו יודעים מראש. לכן נבצע את העבירה, נשלם את הקנס ונמשיך לעשות חשבונות, ולא נשנה בצורה כזו את הערך המספרי שמתקבל בסוף. ככה נמשיך עד שנקבל מטריצה משולשת, נכפול את האלכסון ונסיים את החשבון. לכן, מה שאנחנו נעשה עכשיו, עבור כל פעולה אלמנטרית שיש, ויש לנו 3 סוגים, החלפת שורות, הכפלה בסקלר שונה מ-0 והוספת כפולה של שורה אחרת. כל אחת מהפעולות האלה, מה שאנחנו נעשה זה את התהליך הבא. תחילה, נדגים את הפעולה האלמנטרית, נראה מהו הקנס, בדוגמה נזהה את הקנס שמשלמים, ננסח את זה בתור משפט, ובסוף כמובן נוכיח את המשפט, ואז נוכל להשתמש בפעולות, לשלם קנסות, לקבל משולשת, לכפול את האלכסון, וסיימנו. אז נתחיל בפעולה הראשונה. אז הנה הדוגמה. יש לי מטריצה A, 1, 2, 3, 4. קודם בואו נחשב את הדטרמיננטה של A, שנדע מהו המספר שבאמת צריך לקבל. הדטרמיננטה של A זה הדטרמיננט של 1, 2, 3, 4, זה 4 פחות 6, זה מינוס 2. זו התוצאה שאנחנו רוצים לקבל. עכשיו, בואו נעשה את הפעולה האלמנטרית מסוג ראשון. החלפת שורות. אין לנו הרבה אופציות פה, פשוט נחליף בין R1 ל-R2. בואו נראה מה קורה.
הדטרמיננטה של A שווה לדטרמיננט של 1, 2, 3, 4, והנה אני עושה פעולה אלמנטרית, R1 מתחלף עם R2, אבל שימו לב שכתוב פה שוויון. אני רוצה שהמספר שכתוב כאן יהיה שווה למספר שכתוב כאן. אבל שימו לב, זו המטריצה A, 1, 2, 3, 4. כאן זאת כבר מטריצה אחרת, 3, 4, 1, 2. זאת לא המטריצה A. אני מחשבת את הדטרמיננטה של A באמצעות הדטרמיננט של B שכתובה פה בפנים. בואו נראה מה הדטרמיננט של B ונראה מה קלקלנו. כמובן שפה יש לי 3 כפול 2 פחות 4 כפול 1 שזה 2. אני מניחה שגם אתם שמים לב, התחלף לנו הסימן. עשינו החלפת שורות, במקום לקבל מינוס 2, קיבלנו 2. אז אם אני יודעת שהסימן מתחלף, כל מה שנשאר לי לעשות זה לתקן בחזרה את הסימן. לו הייתי יודעת שהחלפת שתי שורות משנה לי את הסימן בסוף, מה הבעיה? אני רוצה להחליף שורות, אני אחליף. מה אני צריכה לעשות? לתקן. בואו נתקן. הנה אני שמה מינוס בכל מקום וסיימתי. נכון, הדטרמיננט של B שווה ל-2, אבל אני מתקנת עם מינוס בחוץ, והנה חזרה, המינוס 2 שרצינו לקבל. על כל חילוף בין שתי שורות או בין שתי עמודות, הקנס שמשלמים זה הכפלת הדטרמיננטה במינוס 1. זהו, עשיתי עבירה, אמרו לי מהו הקנס, אני אשלם אותו ואני אמשיך הלאה. אתה שואל מה קורה אם עשינו שני חילופים. כל חילוף משנה לנו את הדטרמיננטה עם סימן. לכן עשינו שני חילופים, למשל החלפנו בין R2 ל-R4 ובין R5 ל-R8, לא הייתה לנו דטרמיננטה כזו גדולה, שני מינוסים היו הופכים לפלוס. כל החלפת שורה משנה סימן. כמות זוגית של חילופים תשאיר את הסימן כמו שהוא. אז הנה המשפט. אנחנו ננסח את זה כמשפט ואנחנו נוכיח, ואז נוכל להחליף שורות ולהיות רגועים שזה עובד. A, מטריצה מסדר n על n, ושימו לב ש-n גדול שווה 2. אני צריכה שיהיו לי לפחות שתי שורות כדי שאני אוכל להחליף ביניהם. אם B היא מטריצה המתקבלת מ-A על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית, Ri מתחלף עם Rj, או CI מתחלף עם CJ. זכרו, כל מה שטוב לשורות, טוב לעמודות. להחליף בין שורה I לשורה J, או בין עמודה I לעמודה J. אז הדטרמיננט של B תהיה שווה למינוס הדטרמיננטה של A. אבל רגע, כשאני עושה חישובים, אותי מעניין det A, לא det B. אז בואו נכתוב את det A כנושא נוסחה. det A יהיה שווה למינוס det B. זוכרים איך היה בדוגמה? det A שווה, החלפנו שורות, שמנו את המינוס וכפלנו אותו ב-det B שהיה מינוס det A. אז מינוס עם מינוס חזר חזרה לסימן הנכון. טוב, אז אנחנו ננסח עם שורות ועם עמודות, אבל תמיד נוכיח על השורות, והנכונות לעמודות ינבע מהמשפט שdet A שווה לdet AT. אז אנחנו לא צריכים להוכיח פעמיים, רק עבור השורות. ככה זה יהיה לכל הפעולות האלמנטריות שאנחנו עושים. אז זה מטריצה ריבועית, ואנחנו נוכיח באינדוקציה על n. כרגיל, אנחנו בדטרמיננטים מוכיחים לרוב עם אינדוקציה. אתם תראו שלא הכל אבל יהיה עם אינדוקציה. אז בסיס האינדוקציה, לא לשכוח ש-n גדול שווה 2, לכן בסיס האינדוקציה הפעם זה עבור n שווה ל-2. הנה A, זו מטריצה A11, A12, A21, A22. מה הדטרמיננטה של A? שיהיה לנו נקודת השוואה. מכפלת האלכסון הראשי, A11 כפול A22, פחות אלכסון משני, A12 כפול A21. עכשיו, ניקח את det B ונחשב אותו, כאשר מי זאת המטריצה B? נכון, קיבלנו את B מ-A על ידי ביצוע
R1 מתחלף עם R2. כמובן שפה אין לי הרבה אופציות לבחור. 1 ו-2, זה מה יש. ולכן, מה זה det b? הנה החלפנו בין R1 ל-R2. השורה הראשונה של b תהיה A21, A22, והשורה השנייה תהיה A11, A12. זהו, מטריצות 2 על 2, אנחנו יודעים לחשב את הדטרמיננטה. מכפלת אלכסון ראשי, פחות מכפלת אלכסון משני. רגע, כאן כתוב לי A21, A1 כפול A12 עם סימן פלוס, ופה זה מופיע A21, הנה A21, A12 עם סימן מינוס. לכן בואו נוציא מינוס מחוץ לסוגריים. כשאני מוציאה מינוס מחוץ לסוגריים ומשתמשת בחוק החילוף בחיבור ובכפל, אז אני יכולה לכתוב את A11 כפול A22 ראשון, פחות כי יוצאנו מינוס, A12 כפול A21 שני, והנה קיבלנו בדיוק מינוס המספר הזה, כלומר מינוס det A. טוב, זה היה פשוט. עכשיו אנחנו עוברים להנחת האינדוקציה. שימו לב, H היא מטריצה מסדר n-1 על n-1, והמטריצה D מתקבלת מהמטריצה H על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית. Ri מתחלף עם Rj, או Ci מתחלף עם Cj. אז מה אנחנו יודעים בהנחת האינדוקציה? נכון, שהדטרמיננטה של H שווה למינוס הדטרמיננט של D. עכשיו, הוכחת האינדוקציה אומרת שאם A מטריצה מסדר n על n, ו-B מתקבלת מ-A על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית Ri מתחלף עם Rj, זכרו שבהוכחה אנחנו עושים רק לשורות, לא לעמודות, אז B התקבלה מ-A על ידי החלפת שתי שורות, מה צריך להוכיח? שdet B שווה למינוס det A. עכשיו, לצורך ההוכחה, אנחנו צריכים מינורים. מה נסמן? נסמן MIJ עם אינדקס למעלה A מינורים של A, ועם אינדקס B את המינורים של B. עכשיו, ניתן לחשב את det A לפי שורה כרצוננו. זוכרים? אפשר לחשב דטרמיננטה לפי שורה או עמודה כרצוננו. לכן, מה אנחנו נעשה? אנחנו נחשב לפי איזושהי שורה L, שהיא לא I ולא J. זכרו, הנחת האינדוקציה כבר עבדה עבור שתי שורות. לכן, בהנחת האינדוקציה והלאה, מספר השורות הוא משלוש ומעלה. שתי השורות I ו-J אנחנו החלפנו, יש לי לפחות עוד שורה אחת, ואני אבחר מכל השורות האלה שלא החלפנו, כי מספר השורות הוא 3 ומעלה, יש לי כזו שורה, נבחר אחת מהם שהיא לא I ולא J, שורה שלא הזזנו, ונחשב דווקא לפי אחת השורות האלה. איזה שורה? לא משנה, פשוט נקרא לה L. העיקר שזה לא אחת מהשורות ששינינו. מותר לנו, כי מותר לחשב לפי שורה או עמודה כרצוננו. טוב, בואו נראה מה יוצא אם כך det A. הנה A. R1 זה השורה הראשונה, R2 זה השורה השנייה, הנה RI, הנה RL, אנחנו צריכים פה את RL בשביל לחשב דטרמיננטה, הנה RJ, והשורה האחרונה RN. למה שווה הדטרמיננטה? הנה השורות שאותן אנחנו נרצה להחליף, לא נחשב לפי השורות האלה, והנה השורה RL שלפיה אנחנו מחשבים. פשוט נכתוב את הנוסחה. והנה הנוסחה. סיגמה, סימן, מספר, מינור. ומהי השורה שלפיה מחשבים? L. אז הנה L קבוע, ו-K, אינדקס העמודה, הוא האינדקס הרץ. זו הדטרמיננטה לפי שורה L. נפלא. זה המקור שאליו נרצה להשוות כשנחשב את det B. עכשיו נחשב את det B. כמובן, גם את det B נחשב לפי אותה שורה L. אז בואו נראה איך זה ייראה. הנה det A, R1, RI, RL, RJ וכן הלאה. עכשיו אנחנו רוצים לחשב את det B. זכרו איך קיבלנו את B. החלפנו בין RI ל-RJ. זאת שורה I,
זאת שורה J, ועכשיו נחליף ביניהם. טק. det B, הנה פה השורה ה-I היא RJ, והשורה ה-J היא RI. כל השאר לא נגענו. בואו נחשב דטרמיננטה. הנה השורות שהחלפנו, והנה השורה שלפיה מחשבים RL. מה נקבל? בואו נכתוב את הנוסחה, בדיוק כמו שעשינו עם det A. רק שהפעם אנחנו משתמשים במינורים של B. הם לא אותו דבר כמו המינורים של A, אבל מאחר ו-RL זו השורה המקורית של A, האיברים האלה הם כן אותו דבר כמו במטריצה A. A, L, K, זה אותם איברים של A. המינורים הם לא בדיוק אותו דבר, כי פה כבר שינינו את השורות. אבל למה שווה כל אחד מהמינורים האלה? כל מינור כזה, קודם כל הוא מסדר n-1 על n-1. דבר נוסף, למה הוא שווה? הוא בעצם שווה בדיוק למינור של A המתאים, פרט לזה שאיברי השורה ה-I וה-J התחלפו במקומות. הכל פה אותו דבר, רק שבמטריצה B, כאן יש לי את ה-A'ים של שורה J, וכאן יש לי את ה-A'ים של שורה I. זה כל ההבדל, כל השאר זה בדיוק האיברים של A, ולכן המינור הזה הוא בעצם שווה בדיוק ל-MLK של A, רק עם החלפת שתי שורות. רגע, אז אם M המינור של B, נחליף חזרה בין השורות RI ו-RJ, נקבל בדיוק את המינור של A. ולא לשכוח שאלה הם מסדר n-1, ולכן, מאחר והם מסדר n-1, נוכל לפי הנחת האינדוקציה לקבל שמינור אחד הוא מינוס המינור השני. כלומר, המינור MLK של B הוא בדיוק מינוס המינור LK של A. למה? שוב, כי הכל שם אותו דבר. פרט לזה שהתחלפו לנו שתי שורות, ולכן האחד הוא מינוס השני, כי אלה מינורים מסדר קטן, ומהסדר הקטן, הנחת האינדוקציה מרשה לי לשים את המינוס. טוב, אז את זה אנחנו נציב. אז הנה שוב איפה שהיינו, ועכשיו נציב. האיברים האלה נשארים אותו דבר, אבל כל M כזה, LK של B הופך להיות מינוס MLK של A. הנה, אין שינוי, אין שינוי, והצבתי במקום MLKB את מינוס MLK של A. עכשיו המינוס הזה נמצא בכל מקום, אז בואו נוציא אותו בכל מחובר, יש לי מינוס. נוציא אותו מחוץ לסיגמה ונקבל מינוס, וזה מה שנשאר. אבל רגע, מה כתוב כאן? שימו לב, K הוא האינדקס רץ, L ועוד K, LK, LK. זוכרים? זה בדיוק הנוסחה של det A, אבל יש לי פה מינוס בחוץ, ולכן מה קיבלתי? מינוס det A, וזה מסיים לי את ההוכחה. בואו נראה דוגמה. בואו נחשב את הדטרמיננטה של המטריצה הבאה. הנה A, 3, 9, 4, 0, 0, 8, 0, 4, מינוס 5. det A שווה, נשים בין שני קווים ונראה מה קורה. עכשיו, מאוד הייתי רוצה להחליף בין שורה 2 לשורה 3. אז בואו נעשה את זה, אני מחליפה בין השורות. אבל רגע, ברגע שהחלפתי בין השורות אני אקבל מטריצה חדשה, והדטרמיננטה שלה זה כבר לא det A, זה מינוס det A. ולכן בואו נתקן את הסימן ונקבל מינוס הדטרמיננטה הזאת. החלפנו בין השורות, המספר הזה הוא מינוס det A. שמנו מינוס בחוץ, תיקנו. רגע, אבל זו מטריצה משולשת עליונה, ולכן אני כבר יודעת למה שווה הדטרמיננטה. זה מינוס מכפלת אברי האלכסון. 3 כפול 4 כפול 8. זהו, סיימתי לחשב, יצא לי מינוס 96. ושימו לב, לו הייתי מחשבת ישירות לפי שורה 2, בלי להחליף שורות, מה היינו מקבלים?
סימן מינוס 1 בחזקת האינדקסים שזה 2 ועוד 3, כפול המספר 8, כפול המינור מסדר 2. תמחקו שורה ועמודה, זה 3 כפול 4 מינוס 9 כפול 0. כלומר היינו מקבלים מינוס 1, 2 ועוד 3 כפול 8 כפול 3 כפול 4, שזה בדיוק באופן מאוד לא מפתיע אותה התוצאה. אז במטריצות גדולות, כשנרצה לבצע הרבה פעולות אלמנטריות, נרצה להחליף שורות, אין שום בעיה. תחליפי שורות, תחליפי סימן. עוד זוג שורות החלפת, עוד סימן, וכן הלאה. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נראה את ההשפעה של הפעולה האלמנטרית השנייה על הדטרמיננטה. תודה רבה לכם.